לימוצ'קה, תראה להם איך עושים את זה יופי הכביש. אוקיי, בסדר ילדים, מסכימים? יאללה, אורן, תן לו. איגן, זה החולים האלה שלכם. לא להתרגש. ברור שהיה חשבית עם נעלי כביש. מפגר שמנסה את זה עם נעלי כביש. עכשיו, עכשיו תפסתי פה עכשיו. תפסת משהו שם? יאללה, תן לו. רגע, זה לא מעניין, הם עושים כביש. עד מה אתם מגל הזה? זה כדי שאתה מחבר בנעלה. זה אין מבין להתפך. אה? אין מבין להתפך. לא מגפה.